משה שלונסקי, תודה רבה לך. וכל מי שמקטר על, שמענו שהורידו את המענק לתושבי הפריפריה של 60,000 שקלים על קניית דירה. לא שמענו, כולנו יודעים שהעלו את המע"מ על מחירי הדירות. והיישוב רימונים שנמצא על דרך אלון, לא רחוק מירושלים, מנסה לגייס תושבים חדשים. בדקתי באתרי מחירות דירות, אפשר לקנות שם קוטג' ב1,000,000 שקל בערך. שלום לתמר חדד. שלום וברכה. תושבת רימונים. נכון מאוד. יש דירות פנויות ברימונים? יש דירות פנויות, ואנחנו מאוד נשמח לקבל חבר'ה חדשים אלינו ליישוב. כמה דירות פנויות יש שם שאת יודעת? יש בערך כ-20 בתים, זה לא דירות, זה בתים, צמודי קרקע. 20 בתים שבנויים כבר, של אנשים שגרו שם? לא, יש בתים מוכנים למגורים חדשים. אז באיזה סדר גודל, כמה עולה דירה שם, כזה בית? פחות מ1,000,000 שקלים. בית, וילה, עם גינה, גודל של חצי דונם בערך. אז למה כדאי לנו לבוא לגור שם? תשמע, קודם כל אתה גר בווילה, אתה לא גר בדירה. אתה גר במקום עם איכות חיים. יש לנו בריכה, ויש לנו בריכה מאוד יפה, חצי אולימפית, ויש לנו גני שעשועים ומתקני ספורט, ויש לנו פעילות קהילתית במשך כל השנה. אנשים מאוד אוהבים לגור פה. כן, אבל מה יש לעשות שם? כלומר, יש מקומות עבודה, יש... אנשים בעיקר עובדים מחוץ ליישוב, אם זה ברובם, מרביתם עובדים בירושלים, חלקם עובדים באזור מרכז הארץ. לא, חוץ מהשירותים המוניציפליים שיש בתוך היישוב, אם זה גנים, אז גננות, מעונות. מה ההגדרה של היישוב? זה התנחלות, זה יישוב קהילתי, מה ההגדרה שלו? זה יישוב קהילתי מחוץ לקו הירוק, אז מי שרוצה להגדיר את זה כהתנחלות יכול להגדיר את זה כך. יישוב חילוני, מעורב, דתי? זה יישוב חילוני, אך גרים בו גם משפחות דתיות. יש לנו מקווה, יש לנו בית כנסת, אנחנו מאוד פלורליסטים, אנחנו לא מאוד מובהקים. כלומר, היישוב הוא חילוני, אבל בכל זאת יש גם פה משפחות דתיות, חיים ביחד ובשמחה. מה את עושה שם? מה זה? מה את עושה שם? לי יש משרד אדריכלי ביישוב, אז אני כן נמצאת ביישוב, ועובדת ביישוב, אבל מרביתם עובדים מחוץ ליישוב. תגידי, וכמה תושבים יש שם, לא כמה משפחות? כמה ילדים? ילדים, יש פה בסביבות 100 ילדים, פלוס מינוס בשכבות גיל שונות. יש לנו בגילי המעון, בגילי הגן, במקצות א' עד י"ב, וכמובן שיש לנו אפילו נוער שנקרא, אנחנו קוראים לזה נוער, וזה בעצם דור המשך, שכבר התחתנו והביאו ילדים וגרים ביישוב. אז זה כיף. אז מי ששמע, תמר, מי ששמע ורוצה וזה עשה לו חשק, בטח ידע איך להגיע אליכם. זאת אומרת שיש 20 דירות בתים פנויים, לרכישה מיידית, ואנחנו מאחלים לכם בהצלחה. מאוד נשמח לראות אותם אצלנו, והם יתקבלו בשמחה. ומה שחשוב זה שידעו שהם באים למקום, קודם כל, הנוף יפהפה, נוף שצופה לים המלח, עם הרים של ירדן, אנחנו רואים את ירדן. מי שירצה בוודאי יבוא לסיור לפני זה, הוא לא יקנה את זה על הנייר. תמר חדד, תושבת רימונים, תודה רבה לך. בבקשה. ואפרופו משחקי היורו, גורם